מה קורה רנץ'? וואלה, הרבה זמן לא ראינו אותך, מה זה האוהל של אדם? איפה אתה? תשמע, אם אתה לא מבין איזה חודש היה לי. הכל התחיל באוהל של אדם. קוסטה הכין קפה, אתה ואורי שיחקתם מתקות, אור ואילן עשו יוגה, שי צילם, ברק ורועי שיחקו ששבש, אדם הקפיץ כדור ואבי ואני זרקנו פריסבי. פתאום הרגשתי צורך להתייחד עם הטבע, אז עזבתי את הפריסבי והלכתי להוריד את ההמבורגרים של הצהריים. פתאום אני מוצא איזה מבנה מוזר, חשבתי שזאת יכולה להיות אחלה פינה, אז נכנסתי. איך שאני שם רגל, כמו בסרט שאמרת לי לראות, להיות רוי קין? להיות ג'ון מלקוביץ'. כן, זה. די, נו. ותשמע רן, מעולם לא הייתי טוב כל כך. באותו יום בדרך הביתה הרגשתי קצת מוזר. לא יודע איך להסביר, כאילו מסתכלים עליי אחרת. הנחתי שזה השיזוף, אבל לך תדע. מקלחת ושינה טובה יסדרו את הכל. מה? עוף מפה! איך? אתה לא מתבייש? זה החבר הכי טוב שלך! עכשיו כבר הבנתי. אבל אם אני בגוף של אדם, אז איפה? התעוררתי במדבר, על מדים. אז הלכתי עד שכבר לא יכולתי יותר. והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. שמע אחי, זה סיפור מטורף. כן, אתה רוצה לראות את הקטע הכי מטורף?